תשמע, אני רוצה לשאול אתכם, שלושתכם, תראו, מבחינתי השידור כאן, אני באתי לחזק את עצמי. ביום קשה, אני אספר לכם למה, יום קשה, והנה אתם באמת מחזקים אותי חיזוק רב מאוד בכל מה שאתם אומרים. אבל אני גם רוצה לשמוע מה קורה ברחבי ארצות הברית ובאירופה, אבל אנחנו נתרכז בארצות הברית. אני קורא אודות גלי האנטישמיות ושנאת ישראל הגויים, ואני מודה, אני מבועת. ואני נזכר במראות לא רק מ-1930 ו-35 והוריי פליטי גרמניה, אני גם נזכר בדורות קודמים, פוגרומים קודמים ועוד כיוצא באלה דברים. בואו נתחיל, ספרו לי מה קורה בעניין הזה, נתחיל איתך הרב פוזי. זה באמת בעייתי, דבר שאנחנו מרגישים שבאמת יש שני סוגי קרבות. יש את הקרב באמת בשדה הקרב, שחיילי צהל הגיבורים באמת נלחמים בכל חוזק וינצחו במהרה. יש גם קרב של יהדות העולם, זה קרב שמרגישים במיוחד בקמפוסים, אבל עכשיו ממש גם ברחובות, הדברים והתיעודים שאתה קורא מפחידים את כולם. אנחנו כל בית כנסת עכשיו מתגבר את מערכת הביטחון, ולנו בבית כנסת יש 5 שומרים מחומשים כל שבת בבוקר וכל בערב שבת, וזה באמת דבר שמרגישים אותו ישירות בכל קהילה וקהילה, לא קשור ספרדי, אשכנזי, אורתודוקסי, לא משנה, מרגישים אותו כולם. וזה גם במיוחד בגלי התקשורת ובסושל מדיה, באמת גל של אנטישמיות שחשבנו שאין כזה דבר never again, אבל ממש רואים אותו. אבל אני חושב שדבר שבאמת שונה מהעידן שהזכרת, הוא שאנחנו לא פשוט יושבים ומחכים שאולי זה יעבור, או אנחנו אמיצים וקמים, ואנחנו מתחזקים אם הם יכולים להיות גיבורים בשדה הקרב או תחת ירי רקטות, אנחנו יכולים לעמוד בחוזקה ולהגיד לפוליטיקאים, להגיד בתקשורת, להגיד בכל מקום שישמעו אותנו, שאנחנו גם לא מפחדים ועם ישראל חי. זה באמת מה שקורה. יש גל מאוד מפחיד של אנטישמיות, אבל יש גם עוצמה מאוד חזק של יהודים שעומדים משלנו ולא מתקפלים. הרב בלומנטל, בבקשה. אנחנו מרגישים את זה, רואים את זה בתקשורת, רואים את זה בוואטסאפ, בטיק טוק, באינסטגרם, בפייסבוק, בכל מיני מקומות. רואים איך שאנטישמיות עולה הרבה. האמת היא שבכל שאנחנו מרגישים את זה ורואים את זה, זה כן מפתיע, אבל לא כל כך מפתיע, כי ליהודים שיש לנו קצת זיכרון, זוכרים איך שזה יכול לקרות, אבל מה שגילינו, שאלה ששונאים אותנו, ממש ממש שונאים אותנו, ואלה שאוהבים אותנו, גם כן, ממש אוהבים אותנו. והקדוש ברוך הוא ככה ציווה לכל עם ישראל, בכל העולם, לגייס. יש גיוס של חיילי צהל, ויש גיוס של כל יהודי ויהודי להוסיף, לרומם את קרן ישראל. להגיד, אני יהודי, ואני לא מפחד. ויש לנו מוסר יהודי, וגם יש לנו אלוקים בשמיים, בארץ, ואנחנו לא מפחדים, יש לנו עם אחד, יש לנו ארץ אחד, יש לנו תורה אחת, ויש לנו ריבונו של עולם, אחד יחיד. ואין בעולם אנשים כמו, בגלל זה ככה, אבל לא מפחדים, כי אנחנו מרגישים שיש, ככל שאתם מרגישים כזה קיבוץ של עם ישראל בארץ ישראל, מהשמאל מימין, מצפון מדרום, מכל מיני מקומות, מכל הצדדים הפוליטיקאים, אנחנו גם כן מרגישים את זה. גם כן מרגישים כל אחד ואחד כזה תומך ותורם ועושה משהו יכול לעשות בעד כלל ישראל, בעד ארץ ישראל, מרגישים יהודים שלא לא הדליקו נרות שבת,
ארצות הברית עכשיו מדליקים. לא, שמו תפילין כבר שנים שנים. הם לא שמו תפילין ציטיות. עכשיו רוצים ללמוד, רוצים להתפלל, באים לבתי כנסת. ככל שהשנאה גודלת, כך האהבה גוברת. ואנחנו מרגישים את זה. האנטישמיות, אני אומר, זה מפחד, אבל זה לא מפחד. רבותיי, אין לכם מושג כמה אתם מרגשים אותי. הרב ברמן, בבקשה. אני חושב שכולנו היינו עדים לכך שראינו אלפי בחורי ישיבה חרדים קושרים זוגות ציצית. ראינו אלפי תלמידים גם בישיבות הציוניות יושבים, הם קושרים ציצית. אני אישית גייסתי לא יודע כמה אמריקאים מבוגרים שישבו בבתים שלהם ושאלו מה אפשר לעשות לקשור. הייתי עם החבר'ה מהרבנות הצבאית, דיברו איתי על עשרות אלפי חיילים שנכנסו לצבא, וזה לא מספיק. כבר אמרו לי שהדרוזים בצבא, לפני שהם נכנסים, רוצים לבוא ציצית. אנחנו פשוט רואים חיבור למשהו שהוא הרבה יותר גדול מאיתנו. אנחנו רואים שקרה לנו משהו, אין רמה להסביר את כמות הכאב וכמות הפגיעה של מה שקרה בשמחת תורה. אבל מתוך כגודל העומק, כך גודל העוצמות של עם ישראל. כשאתה רואה את כמות הגיוס לצבא, את כמות התרומות שמגיעים מחוץ לארץ, הרבנים הגיעו לפה, יש כאלה שהגיעו עם 12 מזוודות ענקיות כאלה. בסדר? אמרתם, איך העליתם את זה? אמרתם, תשמע, טסנו אל על, כי זה החברה היחידה שטסה לארץ. אמרנו, תשמע, אם הוא יעלה חינם כי זה אל על, אז בכיף. אם לא, אנחנו משלמים על זה, לא. היה לנו מעבר כדי לעלות, לתת לאנשים להגיע עם כל הציוד, עם כל הפינוקים לצבא והכל, כל מה שהיה צריך, ואנחנו נכנסים לבתים ונכנסים לבסיסים, מחבקים את החיילים, ואתה פוגש אותם בכל פינה כמו כולם. זה פשוט כיף לראות את זה. ישבנו יום שני בלילה, מיד אחרי שהם נחתו, עם הצוותים שלנו שעובדים עם נוער בסיכון במקום בלב בסדרות, שזה המרכז נוער של ה-OU בסדרות. והם שמעו מפי הצוותים שלנו בסדרות מה הם עברו. מה הם עברו בשבת הזאת של שמחת תורה, איזה פחד, כמה מהם ישבו ואמרו קריאת שמע ווידוי, כי הם היו בטוחים שזה הרגע האחרון שלהם בחיים. ואתה רואה שם רבנים פשוט בוכים. אתה רואה לב אחד. אין דבר כזה שמישהו בסדרות סבל, והיהודי בסדרות, לא, הלב שלו לא נקרא לשניים, אם לא הרבה יותר מזה. מכיוון שאנחנו עם אחד, אנחנו ציבור אחד, אנחנו עומדים כמו מעמד הר סיני, כי איש אחד בלב אחד, גם עכשיו, כי איש אחד בלב אחד. לא מסתכלים על שוני, לא אכפת לי מי אשכנזי, מי ספרדי, מי ליטאי, מי חסיד כזה או חסיד אחר. יש לו כיפה, אין לו כיפה, יש לו חצאית, לא מעניין, לא מעניין. עכשיו כולנו אנשי רנטגן, אנחנו רק רואים לב, רואים רק לב, אין לנו יכולת עכשיו לראות לא בגדים ולא חיצוניות ולא תספורת ולא עגילים ולא קעקועים ולא טיפה ולא לא כלום. אנחנו רואים אך ורק לב, והלב הזה הוא פועם בכל יהודי, לא משנה אם הוא הגיע מלוס אנג'לס, פלורידה, ניו יורק, שיקגו, או שהוא נמצא פה בארץ ישראל, נמצא בצבא, או שהיא אישה והיא שלחה את הבעל לצבא, או שהיא התגייסה. חבר'ה, זה פשוט הזמן הטוב ביותר לראות עם ישראל. אין לי ספק שאנחנו מסתכלים כלפי מעלה, ויודעים שהקדוש ברוך הוא מסתכל על עם ישראל ואומר, איזה מתוקים, איזה מתוקים. תחשבו על כל רבא וכל אמא, שהם רואים את הילדים שלהם משחקים יפה ביחד, מסתדרים, מפנקים אחד את השני, מדרבנים אחד את השני. זו הרגשה הכי טובה בעולם לאבא ואמא. אותו דבר ריבונו של עולם, מסתכל על עם ישראל עכשיו, אוהב אחד את השני, מחבק אחד את השני, מחזק אחד את השני, עושה הכל למען השני, ואין לי ספק שריבונו של עולם רואה את זה, והוא יביא לנו ניצחון מטורף, ניצחון שיביא קידוש השם גדול, ניצחון שיביא את עם ישראל לדרגה. אנחנו כגודל הכאב, כמו שאמרתי, גודל השמחה בעזרת השם. וואו.
הרבה וואו בשיחה הזאת. חברון. אני רוצה לשאול, אין לי כל יום שיחה עם שלושה רבנים, אוקיי? יודעי הלכה, ואני עכשיו הולך להציג לכם שאלה הלכתית שהיא נוגעת בהלכה, היא נוגעת בהלוכה, ובשבילי זה לא אותו הדבר, בסדר? והיא נוגעת באיזה פרקטיקום עמוק של החיים, ואני רוצה, מבקש, המילה רוצה היא מצומצמת, אני מבקש תשובה. יבוא אליכם מישהו מהקהילה, ואני בטוח שזה קורה לכם, וישאל אתכם את השאלה, ללכת חבוש כיפה ברחוב או לא? ללכת חבוש כיפה בקמפוסים, שם המצב הרבה יותר רע לצערי הרב, או לא? להשאיר את המזוזה על פתח הבית או לא? תשובתכם, עם מי אני מתחיל? אני מתחיל עם הרב הישראלי שבכם, אבי, הרב אבי ברמן. מה אתה חושב שצריך לענות ואתה חי כאן? התשובה היא שגם אני מסתובב בחול לא מעט. זה נכון שאני 1.93 מטר ואני שוקל יותר מאשר בן אדם ממוצע, אבל אני בכל מקום שאני הולך עם כיפה ועם ציצית בחוץ, כיהודי גאה, ואני חושב שברגע שיראו שאנחנו פחדים, הם יודפו אחרינו. ואנחנו צריכים להראות להם עד כמה אנחנו חזקים, עד כמה אנחנו איתנים, עד כמה אנחנו יודעים שיש ריבונו של עולם למעלה, ואנחנו בטוחים במה שאנחנו עושים. הרב לומנטל, בבקשה, אותה שאלה. אני שואל אם כן פרקטית, אני רוצה תשובה הלכתית. אבי, הרב אבי ברמן, רגע, לקח את זה על עצמו. פסק הלכה לעצמו. אוקיי, אין לו קהילה בפלורידה, אין לו קהילה בכולי. אני שואל אתכם כרבנים בשטח, מת לשמוע את התשובה שלכם בכל הרמות ששאלתי. כן, בבקשה. הרב לומנטל. ברוך השם, בפלורידה יש אנטישמיות, אבל אין כזה איום, ואין הרגשה שהם באים כאילו להרוג אותנו, אבל יש הרבה שמרגישים אי נעימות, ואני אומר להם שיהודי חייב לפתוח אך ואך בקדוש ברוך הוא, וזה לא יעזור לנו. זה אף פעם לא עזר לנו, יהודי שניסה לאיכשהו לא להראות כיהודי, הם יהודים מאנחנו, ואנחנו חייבים לדעת מי אנחנו. ואחרון הדוברים, כן? אני חושב שזה לא נשמע שאלה מורכבת, אבל היא באמת שאלה מורכבת. כלומר, תלוי באיזה מצב בן אדם נמצא. אם יש באמת, ויש כאלה מקומות שיש סכנת חיים, אז יש באמת שאלה, פיקוח נפש, שלא בעניין להוריד את הכיפה או לא לשים את המזוזה, אלא אולי לא ללכת לאותם מקומות. ולמשל, היו בתי ספר בקהילות שלנו, שעכשיו בישיבות התיכוניות, שבדרך כלל מגיעים אליהם נציגים של האוניברסיטאות, והם אמרו, אנחנו לא מרשים לנציגים של אותם האוניברסיטאות להיכנס, לגייס תלמידים, אם לא מביאים לנו מכתב מהאוניברסיטה, על איזה צעדים נוטים, כדי שיהיה בטיחות לסטודנטים שלנו. כלומר, אני חושב שצריך להיות ערנות, אבל באותה מידה שאי אפשר להוריד את הערנות, במיוחד עם הזמן של האיומים שיש לנו, בכל זאת אני מסכים עם הרבנים שזה לצידי. כלומר, שבכל הקהילות, ברוב המקומות שאנחנו שורים, אין את הפחד להסתובב עם כפייה או עם כל סימן של דת אחרת, ולכן גם אנחנו לא מפחדים להסתובב עם הסימני דת שלנו. אשתי בדיוק קנתה לפני כמה ימים דגל ישראל גדול ששמה מאחורי האוטו. באוטו עכשיו יש דגל ישראל שאנחנו מסתובבים עם זה, שזה לא בדרך כלל מה שעשינו מקודם. ואני אומר שמה שפרקטית הלכתית, שצריך להיות ערני לסיכונים ולקחת ולנקוט צעדים להיות בטוח, אבל בכל זאת גם להגביר את הגאווה במי שאנחנו, כמו שאף אחד אחר לא מפחד להציג מי הוא, גם אנחנו שלא נפחד להציג מי אנחנו. רבותיי,
אנחנו, מבחינתנו, אחד המטלות, אולי המטלה המרכזית שאנחנו לקחנו על עצמנו היום, זה להיות שותפים במאמץ עצום של העם היהודי בחזית הזו של ההסברה. המילה הסברה בעייתית, אני לא רוצה לדבר על פרופגנדה, אני רוצה לדבר על הסברה. ולטעון את אחינו היהודים בתפוצות באשר הם שם, במידע של מה שקורה שם, בשיחות עומק. אנחנו עושים שיחות, לא שלוש דקות כל שיחה, אין דבר כזה אצלנו, 20 רגע, חצי שעה, לעתים אפילו יותר. ואנחנו רוצים גם לספק את הרעיונות, את המחשבות, את מה שמתרחש כאן, ולצייד את היהודים בכלים גם לתועלת עצמם, אבל גם שיהיה להם בחינת דם מה שתגיד. אז זהו זה. אז אתם עכשיו שותפים לדבר הזה, ואני מבקש להגיד מילות סיכום שלי, ואתם תאמרו את מילות הסיכום שלכם, אתם תהיו אחרונים ולא אני. אני לוקח משפטים שלכם, שני משפטים, אם הם יכולים, גם אנחנו יכולים, אוקיי? משפט נפלא, שאמר הרב פוזי, והמשפט, אני רוצה גם משפט של הרב לומנטל, שאמר משמאל ומימין, ואז הוא אמר מיד צפון ודרום, אני אהבתי את זה מאוד מאוד, את המשחק הזה, ואני משאיר כמה מילים שאתה אמרת, הרב אבי ברמן, להמשך השיחה שאנחנו נעשה ביום ראשון, ואני רוצה לסיים בשני פסוקים שקשורים לפרשת השבוע שלנו, לא, סליחה, הם עוד מחכים לנו לפרשת השבוע, אבל מתוך פרשה גדולה שמסתרת על יותר מפרשה אחת, הפסוק הראשון, את אחי אנוכי מבקש. בפסוק השני שיושב על אותו דבר בדיוק, עוד אבינו חי. זהו, ועכשיו דברי הסיכום שלכם. כן, בבקשה. מי מכם פותח? הרב אבי ברמן, בבקשה. אני חושב שהמילים של את אחי אנוכי מבקש, זה מילים שמלווים את עם ישראל לאלפי שנים. אני זוכר שניסינו לשחרר את יהדות ברית המועצות והשתמשנו במילים האלה. אני זוכר שהשתמשנו במילים האלה ש... יהודים ישבו במקומות מסתור וניסינו למצוא אותם. ולצערי, לצערנו, אנחנו יודעים שיש 240 יהודים שאנחנו דורשים אותם. את אחי אנוכי מבקש ודורש. אנחנו דורשים ממדינת ישראל וצבא ההגנה לישראל לעשות את כל מה שצריך כדי למוטט את החמאס, ולעזרת השם לקיים את הפסוק הזה של את אחי אנוכי מבקש. אוקיי. חבריך? מי יפתח? אני אפתח רק להגיד קודם. בבקשה, בבקשה. הרב פוזי, בבקשה. כן, רק קודם כל להגיד תודה לכם. אנחנו בחוץ לארץ, ואנחנו חווים את זה כשאנחנו פה על הקרקע כמה ימים, אנחנו בחוץ לארץ מרגישים שאנחנו הרבה פעמים מרגישים בעצמנו מבודדים. אנחנו יושבים באיזה מקום, אם לא... במקרה יש לנו אוכלוסייה יהודית גדולה, אבל בכל זאת, אנחנו בתוך שומעים, סיר מרק גדול של כל מיני תרבויות, כל מיני גורמים, ועכשיו באמת הרבה גורמים עוינים. ואנחנו צריכים להודות ליהודי ישראל, יהודי ותושבי מדינת ישראל, שלוקחים על עצמם סיכון נפש, וחווים דברים שאנחנו לא יכולים לדמיין לעצמנו, אנחנו נקרות, ואתם, באמת משדרים את הכוח של עם ישראל שאנחנו לא יכולים להבין. ואז זה באמת מה שאני רוצה להגיד שאנחנו מרגישים. אני אחזיר את זה לקהילה שלי, שתישארו חזקים בגלל שאתם רואים את החוזק של תושבי מדינת ישראל. וזה המסר והלקח שאני מחזיר לקליפורניה. תודה רבה לך הרב פוזי, הרב לומנטל, ואתה האחרון. בבקשה. יש מעגל ש ככה כשהאחים שיוסף ביקש הם הגיעו למצרים וראו אכזרי כזה מלך מצרים שני לפרעה
וחשבו איך להתמודד עם הבן אדם הזה, מה אנחנו יכולים לעשות, איך אנחנו יכולים לצאת מהבוץ הזה. פתאום, במילה אחת, גילה להם יוסף, אני יוסף, עוד אבינו חי, וברגע הזה, כל הסיפור, וכל המעגל, וכל הפחד, וכל האיום, והכל, סיימנו. אז היה, הרבי מאישביץ אמר שברגע אחד, הקדוש ברוך הוא יכול לגלות לנו את הקץ, לגלות לנו משיח צדקנו, להביא לנו גאולה, וכל הבעיות, כל הדברים שאנחנו לא יכולים להתמודד איתם, שאנחנו לא יכולים לחיות איתם, כל הסיפורים וכל שהלב נשבר, הקדוש ברוך הוא יכול לגמור את זה ברגע. וזה את החי אנוכי מבקש, ברגע שיהודי מסתכל על יהודי אחר ואומר לו, אני האח שלך, זה התחלת הגאולה. אוי, הרב לומנטל, כמה שאתה צודק. רבותיי, מילות נעילה בחינת תפילת נעילה קטנה. קודם כל, אני קורא לכל חברינו להצטרף אלינו לחזית היהודית להסברה בינלאומית שלנו, של ערוץ טוב, לכל יהודי העולם. ואני מזמין אתכם ללחוץ כאן, מתחת לנגן, על הכפתור, וכך להתחבר אלינו. כל אחד כנדבת ליבו יתרום לנו כאשר יחפוץ בכך. ואני מודה מאוד מאוד לך, הרב אבי ברמן, שעזרת לנו לארגן את הסידור הזה ואת כל הקבוצה הזאת. לא הספקנו לדבר על ארגון OU, אבל אנחנו עושים שיחה ארוכה המשכית בתחילת השבוע הקרוב. אני רק אומר שארגון OU לכתחילה זה ארגון הכשרות הגדול בעולם, הוולונטרי, בכל יהודי ארצות הברית ויהודי העולם סומכים, כולל בארץ אפילו, סומכים על הכשרות הזו באופן פנטסטי. וחוץ מזה, הארגון הזה גם קשור, ויש לו קהילות בארצות הברית, שמעתי קודם את המספר 1,000 קהילות, אני השתוממתי, לא ידעתי זאת. אז תודה לכם, יהודי העולם, תודה לכם, יהודי ארצות הברית, שאלה הרבנים שלכם שהבאתם לנו, אני התרגשתי ביותר, ביותר, ביותר. תודה רבה לכם. שלום ולהתראות. תודה רבה. שלום, שלום. כשראש השב"כ כותב בוויינט, אני נכשלתי כי לא הצלחתי להשיג הרתעה, זה רק מבהיר לנו כמה הוא לא מבין. אי אפשר להרתיע אדם דתי שהוא חושב שאלוהים רוצה שהוא ישמיד את עם ישראל. אין מה להרתיע פה. הסיפור של עזה זה סיפור נורא והיום שעברנו אותו. חלס עזה, חלס, מי יש?